Did you know that Sesame Street is in many countries all over the world? It is! Just listen to the song from Israel and Dandino. עכשיו אנחנו מוכנים לשיר שיר מצחיק. יא, רוני, איזה שיר מצחיק נשיר? אולי נשיר שיר על הליצנים? כן! או על החמור המבולבל? כן, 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 כן. או על הקוף המצחיק? גם כן, גם. אוי, כל כך הרבה שירים מצחיקים, רוני. אוי, לאביגיל נורא קשה לה לבחור. אולי נעשה אנדנדינו? לא רק נעשה אנדנדינו, נשיר שיר אנדנדינו. כן, יאללה. אנדנדינו, סופלקטינו, סופלקטיקטו, אלף אלף בום ול. אנדנדינו, סופלקטינו, סופלקטיקטו, אלף אלף בום. يلا نلعب مع سوا ونرمي الطابي بالهوى